איזו התרגשות, לא רואה אף אחד, לא יודעת מה. כבר לספר, אבל אני חושבת שיש כאן אנרגיות אדירות. אני שמחה לראות כאן את כולם חוגגים את הכפלת הכוח של מרצ בבחירות האחרונות. איזו רוח חדשה. אני זוכרת איך התחלנו. איזה כיף לעמוד כאן היום עם 6 מנדטים. איזו נבחרת, אין דברים כאלה. אני רוצה להודות למזכ"ל מרצ, לקמפיינר של מרצ, אלכס וילצקי, על כל התקופה, ובעיקר להגיד תודה לכל אחד ואחת מכם, על התמיכה, על העזרה, על הישיבה בקלפי, על רוח בבית, על תליית שלטים במרפסת, על תגבור, על שיתוף בפייסבוק, על יציאה לצוותים, על השתתפות בהפגנות, על שכנוע חברים. בלי כל אחד ואחת מכם זה לא היה קורה. וההישג של מרצ הוא ההישג שלכם, הוא ההישג של כולנו יחד. והכפלנו את הכוח אחרי שנים שהיה כאן שלטון ימין ישראלי של כנסת שחוקקה חוקים אנטי דמוקרטיים, חוקים גזעניים, פולשניים, שפגעו בשמאל, בארגוני החברה האזרחית, בפליטים מבקשי מקלט, באזרחי ישראל הערבים. שנים שבמהלכן השמאל הישראלי הלך והתכווץ והלך והתכווץ ממערכת בחירות אחת לשנייה, זה לא דבר של מה בכך. אבל למרות זה אנחנו עשינו את זה, צעירים ומבוגרים, כולנו עשינו את זה. ישראל נאורה, ליברלית, דמוקרטית, מודרנית, ישראל שמוכנה לשלום ולפשרה, או ישראל קנאית, חרדלית, גזענית ולאומנית, ששונאת כל מי שהוא לא יהודי או הוא לא יהודי על פי ההלכה. בבחירות האחרונות מרצ לא טשטשה את השקפת העולם שלה. אנחנו לא חיפשנו תמיכה במרכז הישראלי. אנחנו אמרנו, עמדנו בגרון ואמרנו, מרצ זה השמאל של ישראל, אנחנו שמאלנים. נמצאים כאן לחגוג את ההישג של מרצ, ובאמת ההישג של מרצ הוא אדיר, אדיר, אבל לצערי הוא אינו מספיק כדי ליצור גוש חוסם לימין, שזה תנאי הכרחי להחלפת נתניהו ושלטון הימין. המשימה שלנו היא לבנות בשנים הקרובות, ביחד עם גופים נוספים, אלטרנטיבה שתוכל לנצח בבחירות הבאות ולהביא להחלפת הממשלה. אני יודעת שהממשלה הזאת לא קמה, תגידו לי, מה את כבר עוסקת בממשלה הבאה? זאת עוד לא קמה. היא לא קמה, היא מתעסקת בסוגיות קרדינליות, בשוויון בנטל, בגיוס חרדים לצבא. ואנחנו אומרים שמה שחשוב זה שוויון, שוויון הזדמנויות, ויותר חשוב שהחרדים ירדו לימודי ליבה ועשו שוויון. זה הרבה יותר חשוב במקום להקים בצה"ל מיליציות חרדיות. ולכן אני כבר חושבת על הממשלה הבאה. בבחירות הבאות המחנה שלנו חייב לנצח, כי הנטל העיקרי הוא הכיבוש, וחייבים... זה הנטל, זו המחויבות, זו המשימה שלנו. השבוע אני יודעת שכולם התחלחלו, כולנו התחלחלנו כששמענו שמשרד התחבורה הקים אוטובוסים נפרדים ליהודים ולפלסטינים. זה אפרטהייד. זו תוצאה של 46 שנות כיבוש, של היעדר שוויון בפני החוק, של מתנחלים ששווים יותר, של ארץ של מדינת כל מתנחליה. זו התוצאה.
ולכן אמרנו את זה כל מערכת הבחירות, ואנחנו נמשיך להזכיר את זה, גם אם יש מישהו שזה לא כל כך נעים לו, מה מרץ האלה מתעסקים בכיבוש? אני אומרת, אין גם כיבוש וגם דמוקרטיה. הקריאה שלנו לסיום הכיבוש היא קריאה להצלת הדמוקרטיה הישראלית. הממשלה נתניהו לקראת ביקורו של הנשיא אובמה באזור, שעסוק עכשיו בלהרכיב ממשלה, כן שוויון בנטל, לא שוויון בנטל, 18 שרים, 21 שרים, זה הדבר המרכזי, אם אתה רוצה להוכיח מחויבות אמיתית לשלום, תכניס לקווי היסוד של הממשלה הזאת, בעקרונות היסוד שלה, את ההכרה במדינה הפלסטינית באום, את המחויבות לפתרון שתי מדינות לשני עמים, על בסיס קווי 67. אין שלום אחר, כל שלום אחר שמציעים לנו. אנחנו לא רוצים, אנחנו שומעים מי שאמורה לנהל את המסע ומתן, איך נשב בחדר הסגור. אנחנו לא רוצים עוד תהליך. ועוד מסר מדם בחדר הסגור. אנחנו רוצים שלום. מרץ קוראת לשלום לחלוקת הארץ לשתי מדינות לשני עמים. אני אומרת בהזדמנות זו מפה גם ליעד לביא. אי אפשר לדבר על שלום בלי חלוקת ריבונות בירושלים. אין דבר כזה. נתניהו הזמין אותי לפגישה. זה היה באמת, אחרי שאמרנו כל בטוח נגד ביבי, זה באמת היה קצת... ואמרתי לראש הממשלה, ואני אומרת את זה גם כאן, הערב, אמרתי לו, לך על סיום הסכסוך, לך על שלום, מרצ הרי לא תצטרף לממשלה שלך. למרות שאתם חייבים לשמוע אילו לחצים מופעלים עליהם לחבור לממשלת נתניהו. זה לא יאמן. אני ממש רצינית במה שאני אומרת עכשיו. תכנסו אתם, תכנסו את שלי יחימוביץ'. אנחנו לא גרגל הצלה של אף אחד, אמרתי לראש הממשלה נתניהו, מרצ תהיה באופוזיציה, אבל לא תהיה אופוזיציה לשלום. לא נהיה אופוזיציה לשלום. יש לנו מחויבות. שלום, אבל המחויבות שלנו גם לשנות את סדרי העדיפויות באופן שיביא לצדק חברתי, לצדק חלוקתי. לנו חשוב שתהיה כאן מדינת רווחה מודרנית, סולידרית, מכילה ומשתפת יותר. ואנחנו מאמינים שלא ניתן לנתק, אמרנו את זה כל מערכת הבחירות, לא ניתן לנתק בין המאבק החברתי למאבק המדיני, אלו הם שני פנים של מאבק אחד, ולא תהיה כאן סוציאל דמוקרטיה בלי שתהיה דמוקרטיה. ולא יהיה צדק בלי חירות, ומשאבים שמופנים לתקציב הביטחון האסטרונומי בגודלו שהולך לתחזוק הכיבוש, התקציב הזה נלקח מהתקציבים לשירותים חברתיים הכרחיים, מהחינוך, מהבריאות, מהרווחה. בישראל המעמד הבינוני היום קורס תחת נטל של שוק ריכוזי ושירותים ממשלתיים שהופכים ומצטמצמים. זכויות יסוד, זכויות יסוד, הזכות לרפואה, הזכות לשירותי בריאות, זכויות יסוד הפכו למצרך שקונים אותו בשווי כספי, והשכבות המוחלשות סובכות מהזנחה ממשלתית מתמשכת ושיטתית והופכות לחלשות. אמרנו במערכת הבחירות, כשניסינו לשכנע אנשים שהתמחו בנו, אמרו לנו, מה אתם שלושה מנדטים, מה כבר אפשר לעשות עם שלושה מנדטים? אמרנו בכל מערכת הבחירות, כל אחד מהחברים שלנו ברשימה לכנסת, אמרנו, מרץ עם שלושה חברים בכנסת היוצאת, נבחרה להיות המפלגה המחוקקת החברתית מספר אחת בכנסת. מרץ תעשה עכשיו, עם אילו אתגרים היא מתכוונת להתמודד בכנסת הזו, עם שישה חברי כנסת, עם הכפלת הכוח שלנו.
חשבון על הגרעון העצום שהוא עצמו יצר למעמד הביניים ולשכבות המוחלשות. אנחנו נאבק מהאופוזיציה למדיניות כלכלית הוגנת, שמקדמת מדינת רווחה ומגזר ציבורי חזק, ונמשיך לפעול לצמצום אי השוויון. לא יכולה בכלל להיות דמוקרטיה שאין בה שוויון לנשים. לא רק שוויון חברתי, לא רק צדק חברתי, אנחנו מדברים על שוויון במדינה דמוקרטית מתוקנת. היום שמעתי שסרבן גט ברח מאיזה דיון בבית הדין הרבני אחרי שהוא סירב במשך שנים לתת גט לאשתו. איך זה יכול להיות שאנחנו ישראל של 2013 עדיין מסרבני גט, עדיין יש הדרת נשים, כל הנישואים והגירושים. במדינת ישראל עדיין נתונים לממסד דתי, אנכרוניסטי, שוביניסטי, שמתבסס על הלכות של לפני 3,000 שנה, ממסד אורתודוקסי, שעדיין היום קובע לנו איך להינשא, איך להתגרש, ואיך להתגייר, ואיך להתקבל. די, זה לא יכול להיות. חברות וחברים, ממשלת נתניהו הבאה תהיה ממשלת ימין. אמנם יש בה קצת מרכז, 19 מנדטים של מרכז, אבל אני חושבת שזאת מסתמנת כקדנציית הדמדומים של הימין. בבחירות הבאות יש סיכוי להקים ממשלה של המחנה שלנו. שינוי עמוק, יסודי, מחויב המציאות, כדי שתהיה כאן מדינה אחרת, דמוקרטית, חופשית, מוסרית, סוציאליסטית, צודקת ומשכילה, מדינה שוחרת שלום, מדינה שוחרת צדק ושוויון, מדינה שמקיאה מתוכה ביטויים של משיחיות, תאווה דם ושיעבוד, מדינה שיש בה תקווה. אני קוראת לכם, מי שרוצה להצטרף לעשות מדינה כזאת, להצטרף למרץ. משמעותי, גדול, משפיע, לפקוד אנשים חדשים למרץ, לגייס ותיקים וצעירים, סטודנטים ומצביעי פעם ראשונה. אנחנו נכפלנו בעזרתכם את הכוח, ואנחנו יכולים לגדול הרבה יותר. מרץ, תראו את כל האנשים הנהדרים שיושבים כאן, דרך אגב, כמו הארכה. מרץ מציעה חזון של ישראליות. חזון של תקווה ושותפות. חברות וחברים, זה אפשרי, ואנחנו גם נעשה את זה. אנחנו יכולים להסתכל אחורה בסיפוק, אבל אנחנו צריכים להסתכל קדימה בתקווה. המטוטלת מתחילה לנו על הקדימה שלנו. והבחירות האלה היו רק ההתחלה של התהליך. לא עשו שום. חברות וחברים, לסיום, שוב תודה. מפה היום אנחנו מתחילים בעבודה על ההישג שלנו בבחירות הבאות ובמאבק על דמותה של המדינה שלנו. זו המשימה שלנו, זה האתגר שלנו, זה התפקיד שלנו. תודה רבה.